מה אתה רוצה? שתעביר לי קצת צלת אל אביב. את רק צריכה לשים אותה איפה שאני אגיד לך. אני אחשוב על זה. אין לא תעשי את זה. את לא תראי אותי יותר. אבל אני חייבת לראות אותך. את אוהבת אותי? אתה לא מבין עד כמה. גם אני אוהב אותך. אבל את חייבת לעשות את זה בשבילי, דליה. ואז ניפגש? כן. מפתיע. טוב. אני אעשה את זה. זוכרת את השיחה הזאת שהייתה לך עם תופיק אבו פאדי? כן, אבל בסוף לא עשיתי את זה, לא העברתי שום פצצה. את אומרת פה במופיך שאת מסכימה. אני סתם אמרתי לו, כי אני פחדתי שהוא יעזוב אותי. תורידי את הכל. סתם אמרתי לו, שמעתם, אני לא העברתי שום פצצה. סתם אמרתי לו, אני לא עשיתי כלום, תניחו לי. תפסיקי לצעוק. הוא אמר שהוא יעזוב אותי. הוא אמר שהוא יעזוב אותי. סיטון, הכל בסדר?